אוקיי, התחרות השנייה יוצאת לדרך. יש לנו פה שלט של המזגן, מעיין נסתכל לאבא, ושלט של הטלוויזיה. קדימה בנות, יוצאת לדרך. מי רוצה את השלט? קדימה, לזחול, לזחול. מי רוצה? שחר, את רוצה את השלט? אז בואי תתקדמי אליו. או מעיין. יופי מעיין, יופי את מתקדמת, קדימה. מי רוצה את השלט? מי רוצה את השלט? שחר, מעיין נראה לי הולך להשיג אותך הפעם. מי רוצה את השלט? קדימה. קדימה, לזחול. יופי, קדימה. מעיין, שחר מצמצמת. מעיין, תזדרזי. שחר תופסת קצב. קדימה, נו. מעיין, את ויתרת? קדימה. שחר עקפה את מעיין. ואתם תיקו. קדימה מעיינוש. מי תגיע ראשונה? מי תגיע ראשונה לשלט? שחר ניצחה. ואת מעיין זה מצחיק.